הכובש כבשים בשבת אסור, מפני שהוא כמבשל, שהלכה רווחת ביורה דעה, כבוש הרי הוא כמבושל. אל כך, כל דבר שהמלח מועיל לשנות טבעו, להפיק חריפותו או מרירותו, כגון צנון ובצל ושום, אסור למלוח 4 או 5 חתיכות ולהניחם לפניו, אלא מטבל כל אחת לבדה ואוכלה. וכן סלט שעושים, כגון מלפפונים חיים שעודם בקליפתם, אסור למולחם ולהמתין עד שיקבלו טעם המלח ויזיעו, אלא ישפוך עליהם חומץ או שמן תקף ומיד, אחר נטילת המלח עליהם. ואומנם מותר ליתן צימוקים ואפרסקים בשבת בתוך המים שבכלי, כדי לעשות משקה, ולשתותו באותו יום, ואין איסור בזה משום כובש כבשים, וגם אין איסור בזה משום סחיטה. ירקות שנכבשו בממלח, כגון קישואים ומלפפונים וכיוצא בזה, ורוצה ליתנם בתוך חומץ, כדי שיקבלו טעם החומץ, וכן להפך, על מנת לאוכלם בו ביום בשבת, העיקר להקל, משום שאין כבישה אחר כבישה. אולם הפותח צנצנת שיש בה כבושים הנעשים בבית, והוציא ממנה כבושים לאכילה, ונוכח שעדיין לא נגמר כבישתם כראוי, נכון להחמיר שלא להחזירן למקומם בצנצנת שיש בה ממלח או חומץ, כיוון שעדיין לא נכבשו כל צורכם. העושה סלט בשבת מעגבניות ושאר ירקות, מותר לתת עליהם מלח, ואין לחוש בזה משום כובש כבשים בשבת, דעה וכדין ביצה שמותר למולחה בשבת, כיוון שאין דרך לעשות כבשים מביצה, וגם אין המלח בא אלא לנתינת טעם בלבד ולא לכבישה, ושני הטעמים הללו שייכים גם בסלט עגבניות, והמחמיר לתת מיד לאחר מליחת הסלט שמן או מי לימון וכדומה לבטל כוח המלח, תבוא עליו ברכה, אולם אין למלוח לכתחילה בשבת, בשר אפילו מבושל, או ביצה מבושלת, אפילו לצורך בו ביום, מסעודה לסעודה אחרת, כי הרי אפשר לו למלוח אותם אחר כך בשעת הסעודה. אבל אם יש איזה צד שטוב לו שימלחם עכשיו, יותר ממה שימלחם אחר כך, כגון שהם חמים ויקבלו טעם המלח יותר, אין שום איסור בדבר, או בלבד, שלא ימלח אלא לצורך השבת ולא לצורך מה שיאכל אחר השבת. אסור לעשות ממלח מרובים מפני שנראה כעושה לצורך חול, אבל עושה הוא מעט כדי לטבל בהם פיתו או לתת לתוך התבשיל, שכל זמן שהם מועטים שהאדם מרגיש בהם שאינם עשויים אלא לצורך השבת מותר, ואם עושה ממלח עזים, דהיינו שנותן 2/3 מלח ושליש מלח, אסור אפילו מעט, משום שרח מאבד או מבשל. ואם עושה כן בסוכר במקום מלח מותר, שאין דין הסוכר כדין המלח כלל. ולכן מותר לפזר סוכר בשבת על תותי שדה, וכיוצא בזה כדי להמתיקם, ולהשעותם קצת ולאוכלם לאחר זמן מה בשבת עצמה, ואין בזה לא משום מעבד ולא משום כובש כבשים בשבת, והרוצה להחמיר יפזר עליהם סוכר ויוכלם לאלתר. יש אומרים שאסור לשפוך יין ושאר משקים לתוך חומץ בשבת, כדי שגם הם יאפרו לחומץ, ויש מתירים בתוך לחוש לסברה ראשונה, אבל אם נותן יין ושאר משקים כדי להחליש כוח החומץ, מותר. מותר למייך בננה בשיני המזלג כמעשור בחול לצורך התינוק על דעת להכילו לאלתר, ואין צריך לעשות הריסוק בשינוי. המקל בעת הצורך לטרוף ביצים בקערה בשבת, יש לו על מה שיסמוך ואין לחוש, משום שנראה כמי שרוצה לבשלם בגדרה. מותר לעשות מיונז בשבת, דהיינו שמערבים ביצים ושמן וחרדל וסוכר וקצת מלח,
ובתנאי שיעשה כן על דעת לאכול לאלתר באותה סעודה, וגם לא יטרוף לערבבם בכוח, אלא מערבב בכף בנחת, ואין נחוש בזה משום לישה, להיזהר שלא לטרוף לערבם בכוח. בימי מלחמה שאין מה לאכול, מוכרחים לבשל בשר בשבת. יש למלוח את הבשר קודם הבישול, להוציא את דמו. מותר למרוח בשבת חמאה או שאר ממרחים על פרוסת לחם, על מנת לאכול לאלתר, ואין לחוש בזה לאיסור ממרח. תחינה שומין שכבר הכינו ערב שבת, ורוצה להוסיף בה מים בשבת כדי לדללה יותר, מותר להוסיף למים בשבת ולפחוש, ויש אומרים שאף מותר להכין תחינת שומשומן בשבת על ידי הוספת מים ולימון ומלח על גבי תחינה גולמית שנילושת כבר בבית החרושת ונעשית בלילה אבה. ואף על פי שדרך העולם להוסיף לה בתחילה מעט מים ולערבב ואז היא נעשית קשה כמו עיסה, מכל מקום כיוון שאין עושים כן כדי שתהיה טעימה יותר אלא כדי להקל עליהם את הכנתה, וגם לבסוף מוסיפים למים וחוזרת להיות רכה, לפיכך אין נחוש בזה לאסור לאיסור לש, ובלבד שיעשה כן סמוך לסעודה. ויש חולקים מחמירים שמאחר ותוך כדי הלישה נעשית התחינה כמו איסה קשה, יש לחוש לאיסור שנראה כלש. מותר למזוג מים לתוך יין שחזק במעורב עם ספירט, ואפילו שאי אפשר לשתותו בלי מזיגה, ואין לחוש בזה לאיסור מכה בפטיש, שאין איסור מכה בפטיש באוכלים. כלומר, אם יש ערק או וודקה מעורב עם ספירט, מותר למזוג מים לתוכו, ואפילו שאי אפשר לשתותו בלי מזיגה, אפילו אם בלי המזיגה הזה לא יצליחו לשתותו, בכל זאת מותר משום שאין איסור מכה בפטיש באוכלים. שהמים האלה בעצם מכשירים אותו לשתייה, אין בזה משום איסור מכה בפטיש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.